זה מושג מאוד מיוחד, מאוד חשוב בחוכמת הקבלה, שערי דמעות. שער זה כניסה, ודווקא כניסה היא מתקיימת, שערי דמעות, ננעלים או לא ננעלים, פתוחים או סגורים. זה בהתאם לעד כמה שהאדם מגיע לרצון, שברצון שלו הוא פותח גישה לבורא. ולכן המושג הזה שערי דמעות, נעולים או לא ננעלים, זה מושג חשוב. זה לא בכי מזה שהבורא לא פותח, זה בכי מזה שאני רוצה שהוא יפתח. ולכן שאני מנסה להיכנס, להתקרב לבורא, יותר ויותר להתקרב, ורואה שזה לא מסוגל, לא הולך לי, אז אני מתפרץ בבכי ומבקש ממנו שיעשה לי את הטובה הזאת, שיקרב אותי אליו, שיפתח לי שער הזה, שאני קורא לו שער הדמעות, בגלל שאין לי כלום חוץ מרק לבכות ולבקש.